הכוכבים. תראה. יש שם הרבה פאפים. הנה שם, את רואה פה על הקצה. פה, עכשיו הוא מגרד לעצמו את ה... מסובב את הראש. באוטו. לבן. וקו ישר איפה שאני עומד, קו ישר למעלה. הפאפים הם קוראים להם בעברית תמשאים. איך? תוקיהו. תמשאים בעברית. תמשאים? תמשאי, כן.
הנה חמסן אחד ואני אה לא, זה שחר. למה? זה שחר אתם יכולים לעשות פה? לא משחקים. The type of the water here at right hand is 20 meters. And here there we have piles of columns at right hand, but this columns is lying horizontal for you here, end of it. Cormorant, Black Guillemot. אבל מסריח פה, למה? יש פה גם קורמורנים? רוצה את זה? טוב. אני שמה לראות אותם בקשור שלי. הרבה צעירים.
כן, כן. בנת טיסה, הכי מושלמים זה השכפים. אז בוא נגיד עם כנפיים. בוא נגיד שהם צריכים לסדול לדול גרוע, אין להם את המנגנות סיבולית. תראו תראו כמה, תראו כמה. כמה פאפים, כן. זה הגודל שלהם? באוגוסט כבר לא רואים. מעל השלשת שלך. ואתה אי מהפרוסה? ממש, היו נהנים. היו מאוד נהנים. האמת היא שהוא גם המליח את זה, אז אי אפשר לדעת. היו מאוד נהנים. צילמת את הדקות? גם אכלתי צלח. אני עסקתי בהצלחת פשוט. נכון. כל הזמן זרקתי לים את האלף רייקים. אתה מתנו לחיות לחיות, אתה בוגד. אה, צדפה? וואלה, איזה גוזלים גדולים, יותר גדולים מאבא והאימא. לא, אבל זה באמת גוזלים. איזה יפים, יש מלא כאלה, אמי, את רוצה לראות עם המשקפת? אמי. לא, לא, לא. זה ציפור מתחילת. אתה משאי לי, בסדר? לא רואה לך. את גוש פסילים הזה, את כבר נמצאת את זה. תראי שם. יש אחד עם דג גדול. אוקיי, הים צריך מסלול של 10 מטר. אני לא אמרה, בשני חמשה לבוא. נצמי את הכתובה.